האירוויזיון הוא לפני הכל משדר טלוויזיוני. ענק. ומה משדר טלוויזיוני טוב צריך? פרומואים ושלטי חוצות, וכיסוי דיגיטלי מאמן מקצועי ותוסס. אז מהדורת כאן חדשות האירוויזיון שלנו של היום מצולמת מול פני סן סטודיו בתל אביב, כאן, ממש כאן, מצטלמים ארבעת המנחים, אז בואו נראה איך הולך להם ונשמע איך הם מרגישים, ונשמע גם עוד כמה חדשות שאתם ממש צריכים לדעת. אז אנחנו הולכים לפגוש עכשיו את לוסי שהיא באמצע צילומים. יכול להיות שהיא סיימה את הצילומים, ואם היא לא, אז נפריע לה. לוסי, מה עשית פה? כאילו, עשינו תמונות יחד. תשמעי, אין לי תמונות יפות, אז אלה התמונות היפות שלי. את חושבת שתקבלי את כולן? לא. Who are you wearing? לא נעים לי להגיד. את יודעת מי? כן. אוקיי, למה לא נעים לי? כי זה דולצ'ה גבאנה. נדב אמר שאני נראית כמו כדור דיסקו. לוסי עכשיו הולכת להחליף לוק. את יודעת מה הלוק הבא שלך? כן. ראית שמלה? לא, זה ג'ינס וחולצה. קאז'ואל. האירוויזיון, כמו כל אירוע גדול, המונדיאל, אולימפיאדה, ברנינגמן, אולימפיאדת החורף, נעזר במתנדבים. עד כה קיבלנו 600 פניות של מתנדבים לאירוויזיון 2019 בתל אביב. אנחנו נשמח לראות עוד המון מכם איתנו, ולכן מועדי הרשמה נוספים ייפתחו ממש בקרוב. תישארו מעודכנים. הלרז הוא כמו ג'יימס בונד, חליפה אחת, לוק אחד. איפה אתה הולך לגוון את ההופעה שלך? יכול להיות. יהיה פפיון, לא. לא יהיה פפיון. אצלי לא. השאלה מכשילה, ארז. כן. דנה, מתי היא נפלה? ב-98 כשהיא ניצחה או ב-99? 99. היא באה להעביר את הפסל, מה זאת אומרת? זה ידע כללי, מה זה? זה מה שזה באמת. זה ומלחמת העולם השנייה... על הזוכה בתחרות הגלויות, תמיר וקיל, כבר הכרזנו. השבוע הן מתחילות להצטלם. לכן, אם אתם מטיילים בארץ ורואים כזאת התקהלות וצילומים ונציג אירופאי באמצע של לבוש יפה מדי, תדעו במה מדובר. ואל תפריעי. איזה רעיון יש לך לצילומי הגלויות בארץ? מה, מיקום בארץ? הוא מרוב עליך יפה, מצטלם טוב, אומר משהו. יפו, הגבעה, שמשם רואים את תל אביב מדרום, זווית כזאת, פתאום תל אביב נראית עיר כזאת, ריביירה. מצג שווא של תל אביב זה באמת רעיון מאוד. נכון? אולי ככה הם יבואו. סליחה, זה לא מצג שווא, זוהי תל אביב, רק מזווית כזאת. היי בר. מה העניינים? בסדר, מה שלומך? טוב. קודם כל, אנחנו חייבים לדעת כמה אנשים כבר ביקשו ממך כרטיסים לאירוויזיון. וואו. אני באמת, כאילו, זה מי אנשים סתם ברחוב, עד משפחה, ו... ניגשים אליך ברחוב ומבקשים ממך, תשיגי לנו כרטיס לאירוויזיון. לא, הם לא אומרים, תשיגי לנו, איפה אפשר לקנות? ממש השבוע הולכת להיפתח מכירת הכרטיסים. איזה יום? כולנו רוצים לדעת. אז את לא מתחייבת מיום שם, או שאת מחליטה את כל האורים? האמת שזה גם רעיון. ביום שלישי, ברביעי, בחמישי הקרוב. בסדר, אז? איפה? הוא הלך להצטלם. טוב, עכשיו נראה את הכימיה הזוגית שלהם עובדת. תגידי, שמעת את קובי מרימה, הנציג שלהם? כן, בטח. ומה את חושבת? אני חושבת שהוא מרגש עד דמעות. הוא מדהים, הוא אישיות כזו, הוא מדהים. תגיד, קובי מרימי או מה רימי? אני כתבתי בטוויטר שלי קובי מרימי. ואף אחד לא תיקן. לא, תקנו אותי, הרבה אנשים. זה מה, רימי. איזה שיר תיקת ישראל ב-99? מהר, מהר, מהר. שקת עדן, תקיבתי. נכון, סרמבק. לוסי, תמיד נדחפת לרעיונות של אסי. אתם יודעים שהשבוע קובי התחיל להקליט את השיר שלו, ואמרו שאנשים באולפן היו להם מרמורות. אסי לא יכול לדבר על זה. אסי, שמע אותו? לא, לא יכול לדבר על זה. צריכה להניח ציפיות, שיר איום ונורא. גרוע. על הפנים של שיר. שיבוק. אוקיי? על הפנים. אני מתה, חולה, חולה, חולה על קובי מרימי, ואני חושבת שכל דבר שהוא... מה, מה? טוב, חבר'ה, שיהיה לכם צפייה נעימה באירוויזיון. אנחנו נהיה שם, נשתדל לא לעשות פדיחות, וגם אם נעשה פדיחות, זה מה יש. מצלמים עכשיו תמונות ראשונות של ארבעת המנחים ביחד, אז אנחנו נפנה את האזור ונחזור אחר כך. עד כאן מצילומי הפרומו. לעדכונים נוספים וחדשות כל הזמן ייכנסו לקבוצת כאן אירוויזיון בפייסבוק. כאן שחר גבע, מהדורת חדשות האירוויזיון.